קוראים לי שלומי חיימי, אני בן 20 וגר בכוכב יאיר. אני אלוף ישראל לשנת 2009 באופני הרים. זה מי שאני. למה דווקא אופני הרים? האדרנלין שיש בענף הזה דורש המון טכניקה, יש בזה הרבה מהירות, ובעצם יש בזה הכל. כן. כן, אני מסוגל לסבול יותר מאחר. הוא לא מוותר, הוא תחרותי מאוד, ובענף תובעני כמו אופניים זה מאוד מאוד חשוב הנושא הזה, וזה אחד הדברים שעומדים לזכותו. ויתרתי בעצם על דברים אחרים בחיים שלי והתמקדתי באמת במה שאני רוצה ומה שאני אוהב, שזה אופניים, והחלטתי ללכת עם זה עד הסוף. בשנת 2007 כבר התחלתי להתאמן אצל מאמן שוויצרי בשם אנדי סיילי, וגם עשיתי את המעבר הראשון שלי לשוויץ. הייתה לי עונה מאוד מוצלחת. בשנה השנייה בקטגוריית הנוער סיימתי שביעי באליפות העולם. Israel coming in for 7 spots. We can safely say that is their finest ever ride, and that is a brilliant ride. The young Israeli. Congratulations to Heinrich Schneider, 7th in the world. I'm sure he have a big talent. He is one of the best juniors in the moment in Europe probably. I think for Israel it's a big chance to have a mountain bike, the first time a mountain biker in the Olympics. Sit the man to the lady. Sit the lady to the man she adored, and the horse like a choir of nights. And Mary ain't you tired of this? Yes, the sound at the mother makes when the baby breaks. But change, but change, but change, but מההתחלה.